להשלים משפט, לא להרגיש לבד. אנשים קצרים במשפחה גדולה, יש ילדים קטנים ועוד אחת זקנה. הם לא מכאן, מארץ רחוקה, אולי מרצת לנו לקרוא פעם חזרה. עיניים מרחירות, לעלות לי גבוה ובסוף לדחות מהמכה שוברת את היד, לא עצוב השבועיים גימים יכול להיות נחמד לחיילים יפים שלא עובדים דירה לתוך הבוקר יותר בתוך האדמה או לא מכאן מארץ רחוקה, אולי מטוס גדול ייקח אותו בחזרה. אם אנחנו שניים ובכל זאת הוא לבד ומתרשם באומנות טובה באוכל חציכה מבחורה יפה ואתה תבין זה לא מרשרשים שיעפו אותך להיות האנשים החדשים אם אנחנו שניים we'll be right back.